בדרך כלל לוקח להם בערך 45 דקות, נראה לי שעברו, רבע שעה? וואו, מהר. רגע. פה זה דירה 5? כן. אתה אמיר אוזנר? לא. תן לנו רק תעודת זהות בבקשה. טוב, אין לי את הארנק פה, חכו שנייה. את ראית את הארנק שלי? עכשיו עולה לך שוטר לבית. ישר אתה מרגיש כמו גנב. יש לי אומנם גרס קצת בבית בשביל האורחים שבאים, והגרס היה על השולחן. אני גם לא רוצה לסכן את אלה איתי, אתה יודע, אין איזה צורה. מצאתי. מוכרת לי. וואלה, מה, את גרה פה? לא. לא, גנוב, הם בטח עושים פה חזרות או משהו. קורל תשתגע שאני אספר לה. הרישיון לא בתוקף, אני פשוט הפסקתי לנהוג. רגע, תבדקי לי מספר תעודת זהות בבקשה. זה גיפסון? כן. אפשר לנסות רגע? ברור, בטח. הייתה לי אחת כזאת בתיכון. בחרתי כן, אותה. זו הכתובת שרשומה לי. סליחה, אדוני, אתה יכול לבוא שנייה רגע? כן. בוא שנייה. אתה רואה את ההוא שם? מי זה? לא, לא. שחור? כן? הטייק-אווי. אלק טייק-אווי. מה, פפרצי? כן. פפרצי כל הזמן. מה, הוא מציק לה? הוא מציק לי, לא, אתה לא מבין. כמעט עשיתי תאונת דרכים קודם, חתך אותי ברמזור, ניסה לצלם אותי, אתה לא מאמין. דברו איתו? כן. יואו, מה זה תודה? ממש מצטערים על ה... מה זה תודה? זה מרגיע לאללה, לדעת שאתם שומרים עלינו פה. פשוט הסצנריו של הכותרת בעיתון, שהפללתי את הזמרת הכי מיינסטרים